ערב טוב, ערב טוב אילנה, ערב טוב למאזינים בבית. ברוכים הבאים לאולם רקנתי במוזיאון תל אביב לאומנות. בערב אנחנו חוגגים יום הולדת לבחורצ'יק צעיר, למנצח והמלחין אהרון חרלאפ. אז צפויה לנו כאן חגיגת יום הולדת נהדרת עם מוזיקה נפלאה. נשמע בתוכנית את הסימפוניה הבלתי גמורה של שוברט, את הרקוויאם של חתן השמחה אהרון חרלאפ, ותפילת ערבית חגיגית של הכומר המבדה מאת מוצרט. השתתפו ארבעה זמרים סולנים, המקהלה הקאמרית כפר סבא, מקהלת עמק חפר והסימפונייטה הישראלית באר שבע, כולם בניצוחו של אבי אוסטרובסקי. אם זה יום הולדת, אי אפשר בלי כמה ברכות. ראשון המברכים, נזמין אותו לבמה, את המאסטרו, המנצח סטנלי ספרבר. בבקשה. ערב טוב לכולם. לפני כ-47 שנים אני נכנסתי לאקדמיה למוזיקה בירושלים בדרך לנצח על חזרה של המקהלה הקאמרית. הייתי אז עולה חדש ונתקלתי בעולה קצת פחות חדש, שמו אהרון חרלאפ. מאז נרקמה בינינו ידידות מופלאה וגם שיתוף פעולה מאוד מיוחד. אהרון כמלחין, אני כמנצח, ובמשך השנים היה בשבילי כבוד מאוד לבצע ביצועי בכורה בעשרות יצירות של אהרון, בעצם קרוב ל-30 יצירות כאלה, לא בגלל שהוא ידיד שלי, אבל בגלל שהוא מנצח, הוא מלחין מופלא, ואני פשוט מאוד נהנה מכל יצירה, יצירה אהרון, שאני מבצע שלך. החל מיצירות הקפלה, קצרות כמו לכל זמן, בת שפתח, עקדת יצחק, גם יצירות תזמורתיות, הקונצ'רטו לתזמורת שעשיתי איתו, הקונצ'רטו לקלרנית, לפסנתר, וגם יציאות ענקיות למקהלה ותזמורת, לעזור לדגר, האיש והערים, וגם היצירה שאתם הולכים לשמוע הערב, הרקוויאם, שעשיתי לפני כשנה וחצי, וחדש מהתנור, שאתם לא מכירים, המגניפיקט שלו, שאנחנו נעשה בבחורה בתיאטרון ירושלים באפריל. אם כבר יושבת כאן התזמורת המצוינת הזאת מבאר שבע, אז אני אספר לכם איזה קוריוז קצר בקשר לאהרון ועוד יצירה בכורה שעשיתי איתם לפני 30 שנה. אני לא יודע אם מישהו היה כאן, אתה היית. כן, לך. לא, לא. חוץ ממנו, אני לא חושב שלא היה אף אחד כאן לפני 30 שנה. בקיצור, היצירה הייתה עולם הילד. רוב התזמורת אז היו נגנים עולים חדשים מרוסיה, תזמורת מאוד מאוד מוכשרת, אבל הם היו רגילים ליצירות של 4/4, 3/4, ואהרון כתב יצירה עם 3/8, 7/16, כל מיני התחלות והפסקות, והם לא היו מאושרים, זה היה בטוח. בהפסקה ניגש אליי הקונצרט מייסטר, והוא אמר לי, מייסטרו, את החרלאפ הזה אתה מכיר? אמרתי לו, כן, הוא אומר, תגיד לי, הוא קצת צולע? אבל הם איכשהו התגברו. אהרון, זה ממש כבוד גדול בשבילי ותענוג שאני במחיצתך כמעט יובל בשנים. אני מברך אותך, את הדסה, כל המשפחה, בהגיעך לגבורות.
אין לי ספק שאתה רק מתחמם, ושעד גיל 120 אתה תכתוב עוד הרבה יצירות פנטסטיות. אתה יכול לראות שהעולם והעולם מלא מריצים שלך ואנשים שאוהבים אותך, ואני מאוד שמח להיות אחד מהם. תודה רבה, מזל טוב. תודה רבה לסטנלי ספרבר. ברכה נוספת בשם המקהלה הקאמרית כפר סבא. אני מזמין את הגברת לוזי מיטרה, בבקשה. ערב טוב. לפני שאומר את דבריי, אני רוצה בבקשה להודות למקהלת עמק חפר בניצוחו של שמעון לב טוב, ולסינפונטה הישראלית באר שבע בניהולו המוזיקלי של ניר קברטי, וכמובן תודה רבה עמוקה ורבה למאסטרו אבי אוסטרובסקי. הדברים הקצרים שתשמעו כעת הן מהאדם האדיוט, לא של יודעי מוזיקה, אבל מי שחשים אותה בכל רמ"ח איבריהם. הם נאמרים בשם כל המקהלה, על אף שלפעמים נעשה שימוש בגוף ראשון. אהרון יקר, איפה אתה? סמן לי. אהרון יקר, אדם בא אל עצמו ואז מתרחק, ואז שוב בא אל עצמו ושוב מתרחק. יש ונמלט, מצער, מכאב, מפחד, מתמונות ילדות קשות. לעתים באורח פלא אף נמלט מאופטימיות או שמחות. ואז מגיעה המוזיקה שלך, נקודה. המוזיקה של חרלפ, רבותיי, אוחזת בך היטב. אין בא ואין יוצא ממנה, ואין לך, אין לך לאן להימלט. הנה מגיעה המוזיקה שלך, בה תפתח, עקדת יצחק, עולם הילד, תמונות מאוספו הפרטי של אלוהים, ממעמקים קריאתיך אדוני, קונצ'רטו לתזמורת, ועוד ועוד ועוד. הנה מגיעה המוזיקה שלך, אהרון, ולפתע בעל כורחנו, אנו באים במגע עם כל החלקים והרגשות הקיימים בתוכנו, גם עם אלו שכל כך רצינו להסתיר או להדחיק. אנו פוגשים בתוכנו את הצער, הכאב, טראומות, אך גם את הרכות והעדינות, השמחה והשובבות. כן, צליליך האמיצים חודרים את חומות ההגנה, את רקמות האור, מרגשים ומעוררים. בעשה עיניי אל הערים, כשאני מאזינה לזה, גל גדול שוטף אותי. נדמה לי שכותלי נפשי כבר מטלטלים ורועדים לגמרי. יש וצללתי לקרקעית נפשי. הן זאת ביקשת, אהרון, שצליליך ירפרפו כאצבעות על מיתרי רגשותינו? כנראה שכן. ועוד יותר כנראה שהצלחת. לפעמים אפשר להרגיש כמו במשחק תופסת או במשחק מחבואים, כשלפתע מגיחים צלילים דרמטיים, מבהילים שכלל לא ציפינו להם. אבל מעל הכל, אין ספק שהמוזיקה שלך היא כאוקיינוס עמוק ואינסופי. ויצירות שלך, חשוב לומר, יש לשמוע שוב ושוב, כי בכל פעם שומעים רבדים נוספים. כדאי לכם, תנסו. Requiem Aeternam, Dona Eis Domine, תפילה פושטת בי, נכנעתי. תמונת אמי החולה עולה נגד עיניי, פיוס, כאב ואהבה ממלאים אותי גם יחד. Requiem Aeternam, Dona Eis Domine, צמרמורת אוחזת בי, תכף, תכף ליבי מתנתק מעצמו ומתרומם מעלה. אין זאת ביקשת? שפר גורלך, באת בברית עולם עם המוזיקה. מחד דקה, ככה לפעמים זה נראה, לא תוכל להיכנס בינך לבינה. אהבה כזו ביקשתי לנו. שמור על תוארך כאיש מוזיקה, ישמר מעיינך את נובע, דע שלום ביצירתך, והמשך לכונן שלום בתוכנו עם המוזיקה הנפלאה שלך. אוהבים מאוד ומעריכים מאוד כל חברות וחברי המקהלה הקאמרית כפר סבא, אותם אתה מלווה כ-25 שנים. תודה.
זה הזמן להזמין אל הבמה את המנצח, אבי אוסטרובסקי. בבקשה. מכיוון שהראש שלי במוזיקה לקראת הקונצרט, ויש חשש רציני שאם אתחיל לדבר בעל פה, זה לא ייגמר כל כך מהר. ומאחר שבאתם לשמוע מוזיקה ולא הרצאות ונאומים, החלטתי להעלות את דבריי על גבי הנייר ולקרוא ממנו. כך זה יהיה קצר יותר. התכנסנו כאן הערב כדי לחגוג לידידים משכבר הימים, המלחין והמנצח אהרון חרלפ, את יום הולדתו ה-80, שממש לפני שבועיים זכה בעוד פרס בינלאומי מאוד יוקרתי, פרס עזריאלי למוזיקה. אני מצרף את ברכתי האישית והחמה לבעל השמחה. אנו שמחים מאוד לבצע הערב את הרקוויאם שלו, שנכתב בשנת 2015. תהיה זו היצירה השנייה בתוכנית הערב. רקוויאם זוהי תפילת אשכבה. רקוויאם אטרנם דונה אייס דומינה. מנוחת עולם תן להם אלוהים. זהו סוף הדרך. אבל בעצם זה לא סוף הדרך, אלא הסוף שלאחר הדרך. המשוררת לאה גולדברג כתבה בפואמה שלה שירי סוף הדרך, בין השאר, ישב הזקן לנוח בצד הדרך. בשונה מכך, כתב חיים נחמן ביאליק בפואמה שלו, מתי מדבר האחרונים, בין השאר, ואני אומר זאת כפרפרזה, עוד הדרך רב, עוד רבה העשייה. ממש לכן, ולא בכדי, אנו פותחים את הקונצרט הערב עם הסימפוניה הבלתי גמורה של שוברט. הבלתי גמורה. וזאת כדי לציין ולהדגיש שזה ממש לא סוף הדרך, אלא דרך נהדרת עד כה, אך בלתי גמורה בעשייה המבורכת של אהרון חרלפ. כולנו מצפים לעוד ועוד מיצירותיו וכישרונו של החוגג את יום הולדתו ה-80. וכיוון שאנו בעיצומה של חגיגה, נבצע לאחר ההפסקה את הווספרה סולמניס של מוצרט, שזוהי חגיגה אמיתית בהתגלמותה. לחמשת הפרקים הראשונים של היצירה, מששת הפרקים, בחר מוצרט פרקים שלימים מספר התהילים שלנו. הפרק האחרון הוא מגניפיקט, הלל. אני רוצה להודות באופן אישי לכל הנותנים חלק בחגיגה הזו. מקהלת כפר סבא ומנצחה אהרון חרלפ, מקהלת עמק חפר ומנצחה שמעון לב טוב, ארבעת הסולנים המצוינים שלנו, טל גנור, ניצן אלון, אושרי סגב ויאיר פולישוק, ואחרונה חביבה, הסימפוניה הישראלית באר שבע הנהדרת, אותה הקמתי בדיוק לפני 49 שנים. כולם עושים עבודה נפלאה ממש. אני מודה גם לכם, קהל נכבד, על שבאתם לחגוג הערב איתנו ולהשתתף בחגיגה זו. אני מאחל לכם האזנה נעימה. תודה.
ערב טוב לכולכם, ושוב תודה, תודה, תודה עם כל הלב על הביצוע הנפלא בסולנים, באמת כל הכבוד, באמת. אז כבוד גדול עבורי לשתף ערב מיוחד זה איתכם. משפחתי היקרה, חברים, עמיתים, וכל מי שהגיע לערב זה להקשיב למוזיקה. הרקוויאם, אותו כתבתי, מוקדש ברגשי תודה עמוקים למנצח סטנלי ספרבר. יבדל לחיים, דרך אגב, הוא בעוד חודשיים גם מגיע לגבורות. לכבוד חברותינו הקרובה מעל 40 שנה, הוא אמר את זה קודם. רשימת כל אלה שהשקיעו מכישרונם, זמנם ומאמציהם להכנת ערב זה ארוכה, לא יותר מדי. המוזיקאים הנהדרים של תזמורת הסימפונייטה באר שבע בניהולו של ניר קברטי, מקהלת עמק חפר ומנצחה הנהדר שמעון לבטוב, משפחתי המוזיקלית המקהלה הקאמרית כפר סבא, ובראשה לוזי מיטרה שהיא דיברה קודם. אתם לא מאמינים איזה עבודה הייתה צריכה לעשות כדי להכין את זה. המנוע מאחורי קונצרט זה, יחד עם כל אותם אנשים נפלאים אשר עומדים מאחורי ההפקת הערב. ואחרון, יחיד ומיוחד, הוא עדיין כאן? כן. אבי אוסטרובסקי. איפה? המנצח, המנצח הנפלא אשר כישרונו, סבלנותו וחוש ההומור שלו היו חוויה בלתי נשכחת למקהלות וגם לתזמורת. תודה, אבי. המכנה המשותף אשר מאחד אותנו יחד הוא המוזיקה שמעשירה את חיינו בלי קשר לגיל. נכון? אני באופן אישי מרגיש מבורך שהמוזיקה נתנה משמעות עצומה לחיי. זו זכות גדולה עבורי שהגעתם לחגוג איתי הערב, ואני מודה לכם כולכם. ועכשיו הפתעה, תכף תבינו מהו. לסיום, אני רוצה להודות עם כל הלב לאישה שהייתה החברה הכי טובה שלי, העוגן, במשך יותר מ-40 שנה. אם לשלושת ילדינו המקסימים, דנה, יוני וליאור, אשתי היקרה, הדסה. שוב תודה לכולכם, התרגשתי, כן? 42 שנה התרגשתי. תודה, תודה, תודה שהייתם, והמשך האזנה נעימה. Yeah.
Amen. Amen. Amen.
Thank you.
Oh, oh.